היה יהודי קדוש, חבר'ה, תקשיבו את הסיפור הזה הבא, וכל החיים שלכם תזכרו אותו. היה יהודי קדוש, קראו לו רבי דוד סגל הלוי, הוא מכונה התז בהלכה. אחד מגדולי האחרונים, מגדולי הפוסקים האחרונים, כל מי שקורא מאמר שלו, פסיקה שלו, אין קודם כל האחרון, גם הרב עובדיה, כל התלמידי חיים של בדורנו לומדים את הספרים שלו, את הפסקים שלו. אי אפשר לפסוק הלכה בלי הפסקים שלו. זה יהודי צדיק יסוד העולם שחי לפני 300 ומשהו שנה, שהיה גאון עולם, גאון עולם, חבר'ה, זה גאון שאין לתפוס. אתה לפעמים קורא מהמהלך שלו שהוא מביא, אתה לא מבין מה הוא עושה שם, הוא מקפל לך את כל הגמרא, מההתחלה את הכל, פרק אותך. פעמים שאתה לא מבין מה הוא רוצה, מה הוא אומר פה, אני לא מבין, אתה לא יכול להבין. עכשיו תמיד חכם עד שאסביר לך. אתה זה עליו השלום, חבר'ה, בזמן שלו היה אינקוויזיציות, טיפסו יהודים, רצחו יהודים, שחטו, כמו שבעוונות הרבים בכל הדורות שהיו אחרינו, עד שהגענו לארץ. והיו אינקוויזיציות קשות מאוד, הוא נאלץ לברוח, לגלות, הוא היה רב העיר, הוא נאלץ לגלות, הוא ואשתו, גלו מהעיר. הוא כל החיים שלו היה לו אבל חלום אחד. מה החלום יעניב? שכל החיים שלו יעבוד את בורא עולם, בעצני הלכת עם אלוהיך. שאף אחד לא יודע מי הוא. עכשיו פעם זה היה קל, כי אם אתה עובר עיר, אף אחד לא יודע מי אתה, כולם יש להם זקן. ואין בפייסבוק, הרב הגיע, פלוני הגיע, יש את מה, אין. אין מודעות, אין ביוטיוב, אתה לא יודע מי זה. אך שהוא יושב בבית כנסת כמו כולם, והחלום שלו היה שאף אחד לא יזהה אותו. אז אשתו אמרה לו, יופי, עכשיו אנחנו גולים, עכשיו לא יזהו אותך, הנה החלום מתגשם. כי בעיר שלו כבר הוציא את הספר שלו, אתה, זה תורזה, וזה כבר, זה כבר פרץ הספר בכל המקומות, רק לא ידעו בתמונה מי הוא, מי הבן אדם, רק בעיר. הוא הגיע לאחת העיירות הרחוקות, שם הוא שכן ואשתו, והוא הולך לבית כנסת ככה, לומד בשקט, אנחנו לא יודע מי הוא מדי מדרש נכנס, אני בגדים בלויים כאלה, רגיל, יושב כזה, כאילו מתנדד עם איזה תהילים לידו. אני נראה מה הדרווישים הפשוטים האלה, לומד תורה. מגיע מצב שכבר לא היה לו כסף, אז הוא חייב לעבוד. אמר לי, אמרה לו אשתו, מה תעשה? אתה לא יכול הרי להיות פה רב, איך נתפרנס? אז הוא אמר לה, תראה, אני אלך לעבוד במשחטה. אני למדתי בניקור, למדתי כל מיני עניינים, אני פוסק. אני יכול להיות שוחט, אני לא אשוחט, אני מנקר, אני אפסוק להם על ה... אם יש ספקות בעוף, בתרנגולת, אם זה תאר, תמה אותו, אני אפסוק להם. אני מקווה שהם צריכים אחד כמוהם. הלך. נכנס למקום במשחטה, מי הרב פה? מי כאילו, מי פה בעל הבית? הרב שמחזיק פה את המקום. אמרו לו, זה פלוני. הלך אליו, אמר לו, תשמע, אדוני, אני מחפש עבודה, באתי עיר אחרת, אין לנו פה כסף, יודע. אמר לו, מה אתה יודע לעשות? אמר לו, אני מנקר, אני בודק. אני יודע, יש ספקות, אני מתיר לכם הכל. אני יודע לזהות בין תמלת האור. עכשיו, הם במשחטה, לא היה להם אדם כזה. מה הם היו עושים? כל פעם שיש שאלה שהם מסתפקים בה, הם היו לוקחים את זה עד למר הדעת, אני ראש הרב של כל העיר, של כל העיירה. עכשיו, הרב של העיירה היה מאוד מאוד ירא שמיים. כל פעם שנופל ספק באיזה עוף תרנגולת, מה הוא עושה? מטריף. זרוק לפח. הוא היה ירא שמיים, מפחיד, זרוק לפח. אז ההוא, עכשיו ההוא באישית, בפנים המשחטה, אמר לו, בונה, אתה מנקר? סוף סוף יש פה מישהו שיתאר לנו, אני אמר, כל דבר שם ההוא מטריף. אמר לו, בוא, אני שואל לך כמה שאלות, נראה שאתה בקי. כל שאלה שואלים את התז, אמר לו, טוב, איך קוראים לך? אמר לו, אני דוד. רבי דוד סגל הלוי, אומר לו, אני דוד. למי לא קוראים דוד? הם כולם קוראים דוד. אמר לו, אני דוד. אמר לו, טוב, אתה יכול להתחיל לעבוד. אמר לו, מתי? אמר לו, עכשיו. אין לנו מנקר, בוא תהיה פה. אמר לו, יופי, תודה. תחיל לעבוד. בואי, יש פה שאלה, מה עושים לעוף? לזרוק? לא, יש פה דוד המנקר. מביאים לדוד המנקר, כשר. עכשיו הם קולטים, כל שאלה שנותנים לו כשר. עכשיו העוף שמחזיק את המשחטה, הוא הרב בעצמו. מה רגע, רגע, מה זה פה? אז אנחנו יותר לא מעלים שום שאלה לרב ההוא, כי הוא כל זאת הרג לפח. עכשיו כל שאלה לנו הולכת לדוד. התחילו לקרוא לו רבי דוד, אתה יודע, אתה יודע קצת, ראוי שהוא קצת יודע. רבי דוד, תבדוק פה את זה. כשר, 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 כשר. חבר'ה, שבועיים, שלושה שבועות, רק מכשיר להם שם. הם מבסוטים, משתבח שמו, אין הפסדים. עכשיו, אמר הדעת, אני הראש הרב העיר, אומר לה, שמע, שמו שבורג, בוא. אמר לה, שלושה שבועות לא קיבלתי שאלה, מה הכל שם כשר, מה קורה פה? לך למשחטה, תבדוק מה קורה שם. כמו שהולך, נכנס למקום, אומר לרב, מגיע כמובן לרב שנמצא במשחטה, אמר לו, תגידי, מה, לא נפל שלושה שבועות ספק בשום עוף, שום תרנגולת? מה קורה פה?
אמר לו, לא, ים שאלות היו פה. אבל יש לנו ברוך השם נקר. ואני פוסק חדש פה. עכשיו, אמר משה, זה גבאי, שמש. אמר לו, איזה מנקר? אמר לו, יש פה איזה מישהו שהוא בודק לנו. קוראים לו רבי דוד, דוד. חלי על הפמבה, הוא הולך עכשיו... הוא הולך עכשיו לעלות לרב, להגיד לו, יש פוסק אחר במקומו. עכשיו, זה... חבר'ה, דבר כזה, בזמנה, זה כמו לפסוק הלכה בפני הרב. זה אסור על פי הלכה. בזמן הסנהדרין זה חייב מיטה. מפחיד. כבוד הרב, כאילו. אתה בא פוסק פה הלכות? השמש, התחיל לקרוא תהילים. לא יודע איך הוא אומר לרב. חוזר עם תהילים. אני אגיד לרב. איך לרב? הרב, את תשאל. אמר לנו, מה? מה? לא נפל שום שאלה? אמר לו, הרב, יש מלא שאלות, אבל יש שם איזה מישהו. מנקר חדש. והוא שם הכל מכשיר להם, הרב. אני עוד יותר אדליק אותו. אמר לו, מה? מה זה מנקר חדש? הוא פוסק את ההלכות שם, הוא פוסק להם הכל הכל, טהור, טהור. אמר, זה ביזיון התורה. אוי ואבוי. וככה האוזניים שלי שומעות. היא העמיד מיד את שבעת טובי העיר, פלוס כמה רבנים גדולים דיינים, והביא את רבי דוד הזה למשפט, לבית דין, תביעה במשפט עכשיו. יעני דין תורה. עומד רב העיר, מול הדוד הזה. יעני הדרוויש הזה עכשיו, נקל. אומר לו, אתה פסקת הלכות בזמן שאני פה ראש המקום? אמר לו, כן, אמרו לי כאילו לעבוד פה, כאילו, מה אני אגיד לך, לא ידעתי. הנה הוא בדרך מתאמין כאילו. אומר לו, על זה שעשית ככה, הדיינים פה פוסקים עכשיו שאתה צריך להיות 3 ימים בעמוד הקלון. מה זה עמוד הקלון, חבר'ה? בכניסה לבית הכנסת יש תא. תא קטן, סורגים, והוא אמור להיות שם 3 ימים עכשיו. כל מי שנכנס לבית כנסת רואה אותו. עכשיו, יודעים כולם שמי שנמצא שם, מי זה? עבריין. ביזה תלמיד החכמים, ביזה את התורה, הכפיש. אסור להגיד לו שלום, אסור לכבד אותו, כלום. אמר להם, אתה עושה את זה? אני אהיה בעמוד הקלון, קיבלתי בעלה. הוא מבסוט, כי הוא אתה יודע, יכול ללמוד תורה בשקט לבד. נכנס לתוך התא, והוא רק גורס את התורה בעל פה. בן אדם גאון עולם, לומד לבד, כל התורה מריץ. יום, יומיים, ביום השלישי, היה ערב שבת. 13:00, הוא רואה ילדה בת 10, עם שקית, יוצאת מהבית כנסת במדרגות ובוכה. גאון עולם, חבר'ה, בן אדם תורה, אתה רואה ילדה קטנה, בת 10, בוכה, יוצאת בוכה עם שקית. אבל דמעות, עם דמעות, על הלחם. אומר לה, ילדה, ילדה. עכשיו, היא שומעת, ילדה, ילדה, היא לא מבינה. עכשיו, היא לא יודעת מי זה נמצא פה, אבל זה לא איזה מבוגרת. היא לא יודעת מי זה, זוכר כאלה. בואי רגע, בואי רגע. מה קרה? מה קרה? מה קרה? ואתה עבדים, עניים. ההורים עניים. וההורים שלי חסרו פרוטה לפרוטה מיום ראשון כדי שיהיה לנו עוף לשבת, ועכשיו נפל ספק בעוף פה בשחטה, ואמרו לי ללכת לרב העיר פה. נכנסתי לרב עם העוף בסכין, והוא אמר לי, תזרקי לפח, אסור לאכול את זה. עכשיו אין לנו עוף לשבת. ילדה בת 10 ראה את זה עטז והתחיל לפקוט איתה ביחד. ניגף את הדמעות ואמר לה, ביתי, תבכי. תביא לי את העוף לראות אותו, תני לי. תביא את העוף. מוציאה לו את העוף, טק, אומרים אותו. תקשיבו טוב, מה זה, תקשיבו. אל תשכחו את הסיפור הזה בחיים. מזיז את העוף ככה, את הכתף. מסדר את הכתף, טיק, טיק, טיק. הוא רואה איפה הנקודה שהיה בספק. הוא מתחיל להריץ את התור, כל מה שהוא יודע. בראש. אומר לה, תקשיבי, ביתי היקר. שימי בשקית את העוף. תקשיבו טוב. תחזרי לרב הזה עכשיו, עכשיו. עכשיו, תבינו, הרב, 13:00, אתה יודע, מת לעוף, אתה יודע, תן סיים, ערב שבת, לטבול במקווה, נכנס שבת. תן לי, לך את הבית, כאילו. תחזרי לרב, תעלי לבית כנסת, ותגידי לרב, הרב, טעית! אל תפחדי. אל תפחדי. טעית, תגידי לו. למה? תגידי לו שיהיה ספר שנקרא עטז. ככה הוא קרא לחיבור, עטז. עטורי זהב. ועטז כתב, פסק להלכה. תגיד, תזכרי את המילים, תחזרי אחריי. ילדה קטנה צדיקה, תחזרי אחריי. עטז פסק בסימן ק"י סעיף ד'. איך הוא אומר? שזה מותר. אתה טעית. תחזרי אחריי. עטז פסק בסימן ק"י.
ונכנסת כולה, אתה יודע, שיש אופה עכשיו, שבת. נכנסת, עכשיו הרב עם כל הרבנים שם, אתה יודע, מסדר את הנערת, כאילו, עוד אותו הולך. אומרת לו, הרב, הרב. אומר לה, כן, ילדה, טעית. מי את? אמרה, מי הייתי פה מקודם? טעית, אוף טוב, בסדר, אפשר לאכול אותו. אומרת לו, כן, הטז מתיר את זה. הרב זאת, אני חושב שזה גלגול של איזה בבסלי. הטז מתיר. איזה טז? אומרת לו, הטז. סימן קופיות סים דלת. הוא קיבל חום, אחרי שעשיתי. אוי שהיא משוגעת, שאני לא יודע מה קורה פה. אמר, שמע, אבל, אתם יודעים, ילדים קטנים, בזמן חז"ל היו אומרים להם, צוק לי פסוקך, אני מה הפסוק שהוא יוצא לו מהפה, נגמר, זה השם מה שרוצה ממך. אז הוא, אתה יודע, אחרי סרט, אמר, בוא נעטס, סימן קופיות סים, מה אמר? סים דלת. טוב, סים דלת. הולך, פותח את הטז, יש לו את הספר. הטז, כל הספרים שלו מפורסם, רק לא יודעים מי זה. פותח את הספר, חבר'ה. מה הוא קיבל חום? אמר לה, תביא את הסקית, תביא את הסקית. מה? מוציא את הסקית, מסתכל על האוב, טיק טיק. מסתכל על הפסק של הטז. אוי ואב. הוא טהור, את יכולה לאכול אותו לשבת. יש, בינר. לקחה את האוב, שמה בסקית. הוא אומר לה, רגע, ילדה. מאיפה את יודעת הלכות את? מאיפה את לומדת את ההלכות האלה? היא אומרת לו, כבוד הרב, אני לא יודעת כלום, פשוט יש איזה מישהו שם עם בגדים קרועים. אני לא יודעת, תזכן התמימה. תקוע שם בתוך הכלא. הוא אמר לי. אתם יודעים מה קרה לרב? ועכשיו ננסה להבין מה קורה פה. מה זה, בן אדם תלמיד חכם כאילו, כזה ענק? איך הוא שלף לה את זה, אתה יודע, לראות את זה ולזכור שיש טז. הוא רץ לשם, פתח לו, אמר לו, תקשיב טוב, אני גוזר עליה אחריו עכשיו, בתור מר הדעתה של המקום, בשם התורה הקדושה, שתאמר לי בדיוק מי אתה. עכשיו אין ברירה, עכשיו זו גזירה של הרב. אומר לו, הטז אומר לו, לי קוראים רבי דוד סגל הלוי, בעל הטורי זהב. אתם יודעים מה קרה לרב? ההוא נפל לו לרגליים. סליחה! לא! עשו לו זום, זום, זום. סליחה, סליחה, זה לא... בטעות, לא ידעתי, תשמע, כפרה, סליחה, סליחה, הרב. אמרו, תשמע, לא קרה כלום, קום מהר, קום, זה לא נעים, אתה הרב פה, קום. אמרו לו, לא, הרב, לא. היום, יום שישי בערב, אתה יושב לידי, אני רוצה לומר משהו כל הקרן. עכשיו אתה תהיה הרב פה. זה צדיק, צדיק. אתה עכשיו הרב. אני יורד תחת, הוא אומר, אתה, זה אתה אמר, אתה פה. יום שישי בערב, אתם יודעים, תפילה. המנקה יושב ליד הרב, עכשיו כולם יודעים שזה מנקה, דוד המנקה. הרב עומד, רבותיי, עשיתי עבירה חמורה. כולם מבינים איזה עבירה עשית. ביזיתי תלמיד חכם גדול, קוראים לו הטז, חבר'ה, זה המנקה, דוד, זה הטז. כולם, הטז הגיע לעיר שלנו. כמו שאגיד לך בבסלי כבר בחוץ, כולם אומרים לי, שניר, ביי כפרה, אני אדבר רק עליי. זאת אומרת, זה טז בתוך העיר, כולם עזבו את הסידורים, קפצו עליו. זה גדול העולם. אמר להם, מה היום? הוא אמר הדעתך. כולם נשיקות בידיים, תת תפילה, חזר לבית. אשתו, עם הדגים, הכינה לו את הלוקוס, את העניינים, כל הזה. יושבתי איתו, אומרת לו, בעלי היקר, השם ישמור אותך, הטז היקר, הרב הגדול, הגאון. בינינו, עזוב אותך, נו. הרי כל החיים שלך, מה אתה רצית להיות? בצנעה, נכון? שאף אחד לא יכיר אותך. אתה ידעת טוב מאוד, שברגע שאתה תגיד לילדה הקטנה הזאת, תגידי לרב, זה אתה, אז פסק כך וכך. מה יקרה? יגלו אותך, רק אתה כאילו מה, עשית את זה כזה מה, אתה יודע, מהצד כזה או שמה? בינינו, מה רצית, שיגלו אותך או לא? כי ידעת שאם תגיד לי, תגלה את זה. נכון? כי ואז ידעו מי אתה ואתה תהיה פה רב העיר פה, זה פשוט, אין פה בכלל מה לפלפל. אז למה עשית את זה? אמר לה, אתה, תקשיבו עכשיו לסוף. אמר לה אשתי היקרה, ביתי. ככה קוראים לאישה, ביתי. וחזרנו. אמר לה אשתי היקרה, תדעי לך שאם הייתי עובדת בורא עולם בצנעה, ולא הייתי מתפרסם בעולם, הייתי מגיע למדרגות בשמיים שאין לשער ולתאר, כי יושב בסתר הוא עליון, הוא הכי עליון בעולם. הכי עליון שיש. אבל, כשראיתי ילדה בת 10, קטנה, בת ישראל, עם דמעות הלחייה, דמעות הלחייה, בוכה. וידעתי שהיא יכולה ללכת לישון היום בלי עוף לשבת. הייתי מוכן לאבד את כל המדרגות שלי בשמיים
רק שבת ישראל קטנה לא תצטער ולא תאכל עוף לשבת. שיהיה לה עוף לשבת, הייתי מוכן לעבד הכל. קח בור עולם את כל הדרגות, שיקירו אותי כולם, יתנו לי, שוקו לי את הידיים, הכל. אבל שתהיה פה איזו ילדה קטנה בת 10, שתפקה ולא יהיה לה עוף לשבת? אוי ואבוי לת